אני רק רוצה לחדד את מה שלמדנו בסוף השיעור הקודם. חכמים הקפידו מאוד שהברכה, ברכה האחרונה על המחיה וברכת המזון, תאמר במקום שנאכל האוכל. וצריך להקפיד על אכילה, על ברכה במקום האכילה. לגבי ברכה, ברכת מעין שלוש על שבעת המינים, כמו ענבים, תאנים, תמרים וכדומה, יש מחלוקת בשולחן ערוך, יש בזה שתי דעות. ואם מסתכלים בדברי המראה לשולחן ערוך, תודה, תראו שדעתו להקל בזה. כי הוא כותב, ויש אמרים שלא אמרו אלא בחמשת מיני דגן. בכלל בידינו, יש אמרים ויש אמרים, הלכה כיש אחרון. לפי זה, בפשטות, כשלומדים דברי המראה לשולחן ערוך, נראה שמותר לאדם לברך ברכה אחרונה על הגפן, או על העץ, כמו ענבים וכדומה, לברך את הברכה הזו שלא במקום שאכל. אם הוא רוצה להחמיר, תבוא על הברכה, לחשוש את הדעה הראשונה שמקפידה גם על השיטה הזו, גם על אכילה כזו לברך במקום שאכל. ומצד הדין אפשר להקל בדבר הזה. אמנם הרב בן איש חי כתב להחמיר, שצריך כפי שהבאנו בשיעור קודם, הבאתי לכם דברי הבן איש חי שכתב להחמיר בדבר הזה, שצריך לברך דווקא במקום שאכל גם לגבי ענבים, אבל התשובה אפשר להקל מכוח דין שדברי מרן השולחן ערוך מכריעים לדעה הזו שכל החומרה נאמרה רק בחמשת מיני דגן. אבל לגבי הדין השני שנאמר בברכת מעין שלוש, שצריך לברך מיושב ולא מעומד, דהיינו חייבים לשבת, הדין הזה נאמר גם בברכת מעין שלוש של ענבים. וזה בדיוק החילוק בדבר הזה. לגבי לברך במקום שאכל או במקום אחר, אפשר להקל. אבל לגבי לברך במקום שהוא יושב, לברך כשהוא יושב ולא עומד, בדבר הזה, אין בזה יש אומרים ויש אומרים, אלא הלכה ברורה, שאין לברך אלא כשהוא יושב. ומתוך זה למדנו עוד הלכה, שאם אדם שומע קדיש וקדושה, באמצע ברכת מעין שלוש, אסור לו לענות. למה? כי יש דין שחייבים לשבת. והרשב"א לומד, מזה שחייבים לשבת בברכת המזון או בברכת מעין שלוש, רואים שיש חמורה דינית ברכת מעין שלוש כמו 18. וכמו שב-18 יש הלכה שהם מתפללים אלא במעומד, כך בברכת המזון יש הלכה שהם מברכים אלא במיישב. אבל הדין הוא אותו דין, שאסור להפסיק באמצע. לפי זה אני שוב חוזר ואומר. בדבר אחד, מחמירים שברכת מעין שלוש על שבעת המינים חמורה כמו ברכת המזון. ואיזה עניין זה? לעניין שחייבים לשבת. בדבר שני, אפשר להקל שזה לא חמור כמו ברכת המזון, שלא חייבים לברך במקום שאכל, אלא אם יגיד אכלת פה ענבים, ויצאת החוצה, תוכל לברך על הענבים במקום ההוא, אבל בתנאי שאתה שב. לשבת אתה חייב, אבל מקום אתה לא חייב. כדי שהדברים יובהרו. טוב, יש לי עוד נושא שאני חייב לדבר עליו משבוע שעבר, אבל השארת אותו לסוף השיעור, נושא של הסחת דעת. בסוף השיעור, בואו נתחיל עכשיו בנושא החדש שלנו, עד מתי יכול לברך. מרן השולחן ערוך כתב בסימן קפ"ד סעיף ה', עד מתי יכול לברך, עד שיתעכל המזון שבמעיו, וכמה שיעורו, כל זמן שאינו רעב מחמת אותה אכילה. ומשעה שהתחיל להיות רעב, אף על פי שלא מתעכל עדיין לגמרי, כנתעכל לגמרי דיינים מנלי, וכן נמי לעניין אכילת פירות ושתיית יין. אם אינו רעב ולא צמא ותאב לאותם פירות, יברך. אם אינו יודע לשער, אם יתעכלו. טוב, אסביר את דברי מרן. אדם שאכל, למשל, ארוחה קבועה של לחם, או אכל ארוחה קלה של עוגה, או אכל פירות, או שתה משקה, כמה זמן אפשר לברך לאחר מכן? אז תשימו לב, מרן בכלל לא מזכיר את מה שכתב אבו דרן, והתוספות במסכת ברכות דף מ"ג, הם הזכירו שיהיו כדי הילוך 4 מיל. שיהיו הילוך 4 מיל זה שעה וחומש, 72 דקות. מרן לא מזכיר את זה. מרן כל הזמן מזכיר את הביטוי, אינו רעב ולא צמא. כלומר, לפי דעת מרן השולחן ערוך, ההגדרה היא עד מתי אתה יכול לברך, כל זמן שאתה לא רעב ולא צמא. אז עכשיו, הדבר הזה מאוד פשוט כאשר אדם שבע. אם למשל אדם היה רעב, ואכל ארוחה טובה, עכשיו הוא שבע. כמה זמן אתה יכול לברך על הארוחה הזו? כל זמן שאתה שבע, שלא חזר לך הרעב. כמה זמן זה יכול לקחת? לפעמים 3-4 שעות. התשובה היא אכן, אם אדם אכל ושבע,
ואחר כך עברו 3-4 שעות ולא אכל, אז הוא מיד ישאל את עצמו, אני מתחיל להיות רעב או לא? אם הוא אומר, אני לא מתחיל להיות רעב, אלא עדיין יש לי תחושה של שבע מהארוחה שאכלתי בקודם, בהחלט בלי צל של ספק הוא יכול לברך ברכה האחרונה. ואין בזה ספק ברכות להקל, הוא יכול לברך. הבעיה מתחילה כאשר הוא לא אכל ארוחה דשנה, כמו שאנחנו מציגים. כאשר הוא אכל, הוא היה קצת רעב, הוא אכל איזה פרי, אכל לפרסק אחד. כמה זמן אפשר לברך ברור נפשת על הפרסק הזה? כל זמן שהוא לא רעב, איך הוא יכול להגדיר את עצמו? הוא יקרות לכם לא רעב. גם אחרי שהוא אכל את הפרסק הוא היה קצת רעב, וגם עכשיו הוא קצת רעב. איך הוא יכול להגדיר מתי הוא מסתלק מגופו השאריות האלה שלה, מתי הוא מתעכל המזון? נו? אז עוד יותר, אתה בחדר עוד יותר את הקושיה שלי, אז איך אני יכול לבחון? אני רוצה לתת כלים לאדם לפסוק. איזה כלי אתה נותן לו לפסוק? מרן כתב, ההגדרה היא לא רעב ולא צמא. ההגדרה הזו לא ניתנת למימוש במקרה שאני מציג עכשיו. אני מדבר עכשיו על מקרה אדם שהיה קודם לכן קצת רעב, הוא אכל לפרסה, הוא גם עכשיו אדם רעב. אז מה אתה יכול לומר לו? עברה חצי שעה, אתה יכול לברך או לא יכול לברך? אבל כל זמן שהוא לא רעב, אני רעב, גם קודם הייתי רעב. אז קודם, אז כמה זמן נותנים? אז בזה כתב המשנה ברורה בעיר הלכה, אני הבאתי את זה מיד בהמשך, אני רק מקדים לכם את זה בעל פה, בשם אבו דרן, רבי דוד אבו דרן, והתוספות במסכת ברכות דף נ"ג, שנתנו לזה שיעור כדי הילוך 4 מיל. שיעור הילוך 4 מיל הוא שיעור הילוך 4 מיל ל-72 דקות. אז במקום כזה, זאת אומרת, המיל שאפשר לברך הוא עד שיעור 4 מיל. אבל תמיד אתה יכול למתוח את זה יותר כאשר אתה עדיין סביר. אבל המינימום שיעור הילוך 4 מיל. אבל יש גם מינימום אחר, כאשר יש פחות מזה. כאשר אדם בטוח ב-100% שמה שהוא אכל ושתה כבר ירד, התפוגג. למשל בוא ניקח לגבי שתייה. הרי מרן משתמש בשני מדדים. מדד של רעב ומדד של צמא. בוא נעבור למדד של הצמא. אדם ששתה ביום קיץ חם והוא עובד בחוץ בתנאי חום קיצוניים. כל רבע שעה הוא צריך לשתות. אחד כזה, הוא שתה עכשיו ולא ברך ברי נפשות. שואל אותו, אוי שכחתי לברך ברי נפשות. עברה רבע שעה, אני יכול לברך ברי נפשות או לא? תחזור בחזרה ותשאל את עצמך, האם חזרתי להיות צמא או לא חזרתי להיות צמא? הוא אומר, אם חזרתי להיות צמא, אז בוודאי שכבר הכוח של השתייה ירד והלך לו מן העולם. על זה לא תקנו ברכה. על מה תקנו ברכה? על זה שאתה ברגע זה מסתלק ממך הצמאון. ועדיין לא חזר לך הצמאון. אבל אם חזר הצמאון, על מה תברך? הרי אדם מברך על דבר שהווה, בהווה יש לו, לא בעבר. גם ברכה האחרונה מברכים על דבר שהוא בהווה. מה הוא בהווה? סבא. שאדם רווי ולא צמא. זה נקרא שיש לו על מה להודות לקדוש ברוך הוא בהווה. אבל אם הרביון הזה מסתלק מן העולם וחזר לעצמה, אז אין לו על מה להודות עכשיו. נכון, קודם לכן הייתי רבוי, אבל עכשיו חזרתי להיות צמא, אז אני לא יכול להודות. לכן בחזה מכן מסתלק הצימון. בקיצור, אי אפשר לבוא ולומר שיש מינימום שזה 4 מיל. זה תלוי. לגבי שתייה זה לא מצוי. בימות הקיץ במיוחד, שיכול להיות מצב שהוא חוזר להיות צמא אחרי רבע שעה. בחזה מקרה, מיד שהוא חזר להיות צמא, מתבטא לו כוח הברכה האחרונה של מורה נפשות. המגן אברהם דן בנושא קצת אחר, תראו מה הוא כותב. המגן אברהם כותב, בסעודות גדולות לפעמים יושבים 4 או 5 שעות קודם שמברכים, ואינו נכון לדעת רש"י. לכן יש לברך מיד. זה בהתחלה אומר לדעת רש"י, אבל אחר כך הוא חוזר בו. יש למה, כיוון שעוסקים בשתייה או בפרפראות, כלא מתעכל דמי. בקיצור, לפי דעת המגן אברהם, אפילו אם אדם גמר לאכול את הסעודה שלו לפני 4 שעות, ובינתיים הם ממשיכים הלאה לדבר, בסעודות גדולות, אבל בינתיים אוכלים, כמו שאומרים, או שתייה או פרפראות, דברים של קינוח סעודה, לא דברים כבדים, דברים קלים. אבל מה זה עוזר הדברים הקלים האלה? הדברים הקלים האלה עושים כאילו שזה ממשיך את הסעודה.
באופן טבעי אני חושב שזה מובן, כי אם אדם אוכל כל פעם משהו, זה גורם לו שהוא לא יהיה רעב. אז לכן אפילו אחרי 5 שעות, אדם יש כוח לברכת המזון. עכשיו, בפירוש דברי המזון המע"מ ישנם 2 פירושים. יש את הפירוש של הפירוש מגדים, יש את הפירוש של המשנה ברורה. בואו נראה את הפירוש בפנים. הפירוש מגדים כותב, בפירוש דברי המזון אברהם האלה, ובסעודות גדולות, הואיל ואכלו פת כדי שבעה, וממשיכים אחר כך בשאר מינים, אף שאילו לא אכל, היה רעב כבר מלחם, בכל מקום, אתה שבע הוא. כלומר, אומר הפירוש מגדים, אם באמת האדם הזה לא היה אוכל פרפראות, עברו 4-5 שעות, היה חוזר לרעב, אבל כיוון שהוא אכל פרפראות, זה עושה אותו שהוא עכשיו שבע, כיוון שהוא שבע הוא יכול לברך. או אפשר, כל זמן שאין העץ תומכה נח, אדם לא מתחיל העיכול. ואין איתנו יודע עד מה. אין מה שכתבתי בעת הקודמת, אבל בקיצור, הפירוש השני קצת לא מספיק מוסבר. הפירוש הראשון יותר קל להסבר. תראו מה כותב המשנה ברורה בפירוש דברי המגן אברהם. אבל אם היה הכל במשך סעודה אחת, כגון מה שרגילים בסעודות גדולות שיושבים כמה וכמה שעות, ולפעמים יש שיעור עיכול מאכילת פת שאכלו בתחילה. אף על פי כן יוכלו לברך לבסוף ברכת המזון, כיוון שבתוך משך הזה אוכלים פרפראות וכסנים ושוטים, הכל סעודה אחת היא, וכלו מתעכל המזון הראשון. כלו מתעכל המזון הראשון. טוב, בסדר, אני ביטי. אני לא יודע, אני חושב שזה בעצם גם בפירוש שם הפרים מגדים, אני... כי בשער הציון, המשנה ברורה בשער הציון, עוד קטן יותר מה שמצוין פה, אתם תראו את זה אם תרצו, הוא כותב לא כמו שפירש הפרים מגדים. אבל אם אתם מסתכלים טוב, תראו שלפי הפירוש הראשון של הפרים מגדים, זה בעצם אותו פירוש של המשנה ברורה. בכל זאת להלכה. הלכה ברורה היא, שאם עברו אפילו 5-6 שעות בסעודה, זמן ארוך, ולא אכלו לחם, ולא אכלו דברים כבדים שמסביעים, אבל אכלו ושתו דברים קלים, הכל נחשב סעודה אחת, וטבעי הדבר שלא חזר הרעב להיות. לא מסתבר שאדם שאוכל מדי פעם כל מיני דברים קטנים, יחזור לרעב. מסתבר כך שהסבה ממשיך. וכמה שאותו סבה ממשיך, והכל בעצם נחשב אכילה אחת. למה הכל נחשב אכילה אחת? עובדה היא שברכת המזון פותרת את הכל. כי אם לא היה נחשב אכילה אחת, הוא היה צריך לברך ברכה מיוחדת על אותם פרפראות. אבל כמה שאותם פרפראות נפטרים בברכת המזון, זה מוכח שזה חלק אינטגרלי מהסעודה. אם זה חלק מהסעודה, בוודאי שזה המשך של הסעודה לעניין זה. לכן, ברכת המזון יכולה בהחלט לחול אפילו אחרי 5 שעות. כן. מה? התשובה היא, אם באמת לא חזר לו ה... צודק, הוא מאיר הערה טובה. הוא מאיר הרי, בוא נדמיין רגע, שאדם אכל עוגה. והוא שבע מהעוגה עכשיו. אבל הצביעה מהעוגה, כוחה מסתלק, נאמר, אחרי 1.5 שעות. אבל אחרי העוגה הזו הוא אכל פירות, ושתה משקאות, ואכל עוד פעם פיצוחים. והם גרמו שלא יהיה לתחושה של רעב. אבל העוגה היא כן הסתלקה מהבטן שלו, היא מתעכלה מהבטן שלו. אלא למה הוא מרגיש עכשיו סבא? יש לכם דברים אחרים. ומסתבר מאוד שפה זה לא יעזור לו שהוא יוכל לברך על המחיה על העוגה. כי על המחיה מסתלק. למה בסעודה כן אומרים את זה? מה שהדגשתי קודם. בגלל שכל הפרפראות זה חלק מהסעודה. עובדה שזה חלק מהסעודה. וזה שאתה לא מברך על זה ברכה האחרונה. לעומת זאת, אדם שאוכל עוגה ואוכל אפרסק, מה דינו? צריך לברך 2 ברכות. ברכת על המחיה, ברכת בורא נפשות. זה מראה שהפרי הוא לא חלק מהעוגה. אז אם הוא לא חלק, אז תדין אותו, תסתכל עליו בנפרד. לא תסתכל על העוגה. העוגה עכשיו נשארה בבטן או לא נשארה בבטן? מסתבר שעברה 1.5 שעות, היא לא נשארה בבטן. אם היא לא נשארה בבטן, הפסדת את הברכה. זה נקרא נתעכל המזון. מה שאתה עכשיו מרגיש רעב, סליחה, מה שאתה לא מרגיש רעב, זה בגלל שאכלת דברים אחרים. אבל הדברים האחרים לא קשורים לברכה הראשונה. לעומת זאת, בסעודה זה כן קשור. כל מה שאתה אוכל קשור לברכה הראשונה. לזה התכוונת, נכון? זה לא משנה. כל דבר
שהברכה האחרונה שלו לא מחברת אותם, זה לא משנה. היסוד הוא כל מה שאמר מגן אברהם פה, זה רק בסעודה. סעודה יש בזה הגיעה. עכשיו, זה לפי זה יהיה קשה לו קצת לדעת אם חזר להרעב או לא חזר להרעב, כי הוא סביע מדברים אחרים, אז איך הוא ידע? אז שוב יחזור בחזרה למדד הרגיל. מה היה המדד הרגיל? שעה וחומש. כשאדם לא יודע אם יש לו רעב או לא, אין לו רעב, אז חוזרים לו, שעה וחומש. אז אני אומר שהלכה לוגה ועברה שעה וחומש. ובינתיים הוא אכל עוד דברים אחרים, והוא מרגיש סביע בגלל שהוא אכל דברים אחרים. אותם דברים אחרים שברכתם אחרת ולא נפטרים בברכת על המחיה, לא מצטרפים, לכן הוא הפסיד את הברכת על המחיה. ככה יוצא. בסדר? הערה טובה. בבקשה. זה נקרא סביר. משהו שבגמרא כתוב, אף אחד לא בסומי שכיחה. שדברים טובים יש מקום. אבל זה לא ראייה. בגמרא מסכת מגילה. כן. נו. עכשיו אני אדבר על זה. זה מיד בהמשך נדבר. לגבי ברכה ראשונה, אז אני אדון בפסקים. מה למה לך שהוא לא יברך ברכה ראשונה. כן, בבקשה. כן? כי הוא לא מברך בורא נפשות על המים האלה. אלא מי פותר אותו מבורא נפשות? ברכת המזון. סימן שזה חלק מהסעודה. כל דבר שהוא חלק מהסעודה, הוא מצטרף לסעודה לעניין הסבא. נותן לך תחושה של סבא, זה גם חלק מהסעודה. מים במיוחד, למה? הרי אתה גם לא מברך על הברכה הראשונה. למה אתה לא מברך ברכה ראשונה על המים? כי הם חלק מהברכת המוציא, ברכת המוציא פותרת את המים. אז אם ברכת המוציא פותרת את המים, בוודאי שהמים נחשבים חלק מהסעודה. אז בוודאי שאם הם גורמים לך להיות שבע, אז זה כאילו הלחם גרם לך להיות שבע. כי ברכת הלחם פותרת את המים, ברכת הלחם פותרת את הדברים האחרים. כן, בבקשה. לא שמעתי, תחזור. כן, כן. לא, לא, גם בשתייה אותו דבר. בשתייה אותו דבר, אם זה בחורף. אם זה בחורף, אז התשובה היא ככה. באמת שבשתייה, דמיין רגע, בוא ניקח בימות החורף, שאדם צמא בימות החורף פעם ב-4-5 שעות. בקיץ יכול להיות שהוא יצמא כל רבע שעה, כשהוא בחוץ. אבל בחורף, ביום החורף יכול להיות שאפילו כמה שעות טובות הוא לא שותה בכלל. ואין לו צמאון. אז כל זמן, אז התשובה היא לא, אז לא צריך להגיע ל-4 עמים. וכל זמן שהוא לא צמא, יברך בורא נפשות אפילו אחרי 4 שעות. מתי משתמשים ב-4 עמים? כאשר יש לאדם ספק. אם מסתלק הכוח או לא מסתלק הכוח, אם חזר לו, אם מסתלק, מה? אז יעשה לפי 4 עמים, 72 דקות. טוב. טוב, בוא נראה עכשיו את מה שלמדנו קודם לגבי 4 עמים. המגן אברהם כותב, ואבו דרעון כתוב, בשיעור עיכול באכילה מועטת, הוא כדי הילוך 4 עמים. והוא שעה וחומש, והוא כפירוש התוספות. הוא לא כותב איפה, אבל תראו בתוספות מסכת ברכות, נפנו ג', כתב את זה גם כן, שיעור 4 עמים. עכשיו, כותב המשנה ברורה, וכל זה כשאכל כל צורכו מהלחם או מהפירות, אבל אם אכל מעט וחפץ לאכול עוד, אלא שלא היה לו יותר, וזה קשה מאוד לשער העיכול, השיעור, בכל זמן שאינו רעב, כיוון שתכף היה לו גם כן תאווה, אלא שלא היה לו. כתבו הרבה אחרונים, ומשארים הם בזה עד כדי הילוך 4 עמים, שהוא יעין בית מיוטים. ועד כדי שיעור זה, מחויב לברך, שבוודאי לא נתעכל, אפילו אכילה מועטת בשיעור מועט שכזה. תראו מה כותב הרב ציצל יזר, בספרו. והשיעור הברור של כדי עיכול בשתייה, לא מצינו בזה באמת בדברי הפוסקים. והשיעור הכללי הוא, ואם נשתהה, עד שצמא. בדומה למה שראית בשולחן ערוך, סימן קוף פי דלת. לכן כותב בשו"ת חוקי חיים, שם סימן א'. לכן כתב בכף החיים בשם ספר פדעת אברהם. פדעת אברהם זה בנו של רבי חיים פלאצ'י.
אלא דלאון מיני, שם בסעיף קטן כפתות משמע, שהשיעור הוא על כל פנים עד חצי שעה. הוא קצת מעיר שיש סתירה בשיעור הזה בדברי כף החיים. ובכף החיים מסימן קוף פי דלת בשם הספר פדה את אברהם, רבי אברהם פלאצ'י, כותב שהשיעור הוא עד שהוא יצמא. אבל לעומת זו, בסעיף קטן כפתות כותב הרב כף החיים, שהמודד של שתייה זה חצי שעה. ומדמה זאת לברכת אשר יצר, שאלה, בעד חצי שעה יכול לברך. ומשם, אני לא יודע מי זה כותב, וכן כתוב בשם הזכור לאברהם, עוד ב' ועוד מ'. ובשותי מים, משעה אחת, או קצת פחות, הוא הפסק. משמע, פחות מזה לא הוא הפסק. ומזה, שעל כל פנים, ברבע שעה, בוודאי ובוודאי, לא הווה שיהיה עיכול בשתייה, וכדברנו בספרנו שם. אז אם אתם מסתכלים בדברי הרב ציצליעזר, הוא נוקט ששיעור עיכול של שתייה זה חצי שעה. אבל האמת שכל זה מסתמך על דברי כף החיים שהוא שואל סתירה בדבריו. האמת למה שאם אדם לא יודע, יעשה גם כנפי שיעור דלת מיל, שזה שיעור עין בית דקות, 72 דקות. עכשיו נעבור לשאלה שאתם שאלתם לגבי ברכה ראשונה. הפסק בברכה ראשונה. עד עכשיו דיברנו לגבי הפסק בשיעור שגורם לי לחזור להפסיד את הברכה האחרונה. האם הפסק בשיעור של זמן גורם לי גם להפסיד את הברכה הראשונה או רק את הברכה האחרונה? זה הנידון שעכשיו אני רוצה לדבר. אומר ככה, מגן אברהם כותב, נראה לי, במי שרוצה לפתור שתי אכילות או שתי שתיות בברכה אחת ושהה בינתיים כדי שיתעכל, צריך לחזור לברך ברכה הראשונה. בא הרב מגן אברהם ומכריע. אומר, כמו שמרן השולחן ערוך פסק אצלנו עכשיו בסימן קופי ד', שאם אדם שוהה זמן שיעור עיכול, הוא מפסיד את הברכה האחרונה, כמו כן הוא מפסיד את הברכה הראשונה. ניקח דוגמה, אני עכשיו שותה משקה, ומתכוון לשתות עד שאני אגמור את השיעור. נגיד השיעור שלנו ערך שעה וחצי, אני מתכוון עד שסוף השיעור, ככה דעתי לשתות. לגמתי מיד מהמשקה ושכחתי לדבר לשתות ממנו אחרי שעה ורבע. עברה שעה ורבע ואני רוצה להמשיך ולשתות מהמשקה, אומר לא, עבר לך זמן עיכול, שעה וחומש. כמה שעבר שעה וחומש, כמו שהפסדת את ברכת בורא נפשות, כך הפסדת את הברכה הראשונה. ואני אומר, אם נגיד אני צמא, אז אפילו פחות משעה וחומש, חזרתי להיות צמא, הפסדתי את הברכה הראשונה, את הברכה האחרונה. לפי דעת המגן אברהם, ברגע שהפסדתי את הברכה האחרונה, הפסדתי גם כן במקביל את הברכה הראשונה. חידוש עצוב, זה מחדש המגן אברהם. בואו נראה בפנים עוד פעם, שתראו את זה. נראה לי, למי שרוצה לפתור שתי אכילות או שתי שתיות בברכה אחת, ושעה בינתיים כדי שיתעכל, צריך לחזור לברך ברכה הראשונה. אבל כל הפוסקים שמביאים את המגן אברהם, מקשים עליו מדברי הרמב״ם. אז עכשיו לא ציטטתי לכם את הפוסקים שחולקים עליו, ציטטתי את הרמב״ם, בואו תראו מה הרמב״ם אומר. פרק ד' מלכות ברכות. גמר בליבו מלאכול או מלשתות, ואחר כך נמלח לאכול או לשתות, אף על פי שלא שינה את מקומו, חוזר ומברך, למה כי הייתה הסחת דעת. ואם לא גמר בליבו, אלא דעתו לחזור לאכול ולשתות, אפילו פסק כל היום כולו, ולא צריך לברך שני. דברים מפורשים, אפילו אין לנו צל שספק בדברי הרמב״ם. אפילו פסק כל היום כולו, העיקר שלא הייתה לי הסחת דעת. אני נמצא באותו חדר, ואני התחלתי לשתות בשעה 9 לבוקר בתחילת הסדר. אחר כך ב-12 וחצי בסוף הסדר אני רוצה לשתות שוב, ולא יצאתי מהחדר, הברכה הראשונה תקפה ועומדת. יכול להיות שחזרתי להיות צמא, והצמאון שלי גורם שהפסדתי את הברכה האחרונה, בורא נפשות שלא בירכתי קודם. ובכל זאת, לא הפסדתי את הברכה הראשונה. אז מדברי הרמב״ם המפורשים האלה, אין לנו מקום לבוא ולעורר ספקות שם ההלכה כדברי המגן אברהם. ואני אומר, ממש ממש כל הפוסקים שמביאים את המגן אברהם מצטטים אותו, את הרמב״ם הזה. כל אחד שמביא את המגן אברהם, מדבריו קשה מדברי הרמב״ם, כולם ולא יוצא מן הכלל. תראו מה כותב הגינת ורדים רבי אברהם הלוי. דלא קפדינן שלא יתעכל המזון, רק לעניין ברכה אחרונה בלבד. אבל לעניין צירוף עם ברכה ראשונה, כיוון שדעתו לאכול ולשתות על האריח, אף על פי שמשתהה הרבה בכדי עיכול ביותר, שפיר דמי. וממנהגו של עולם אתה למד, שהמסובים בסעודה
יש שותה כוס ראשון בתחילת סעודתו בלבד, ושוהים הרבה הם מאריכים בסעודה. ולאחר גומרה של סעודה, שותה כוס שני. ואף על פי שקלטה, כבר קלטה אותה הנאה בכוס ראשון, ואינו מברך לפניו, שסומך על הברכה שברך על אותה כוס ששתה בתחילת הסעודה, ומעולם לא פקפק אדם בזה, ואין שם קפדה, רק בהסחת דעת או בשינוי מקום. אחרי גם הפוסקים גם מביאים ראיה מליל הסדר. ליל הסדר יש אנשים שעושים כוס ראשון וכוס שני, הפסד גדול, שמעריכים הרבה בסיפור יציאת מצרים בהגדה. מדברים ומדברים ומדברים, לפעמים זה אורך שעתיים. הכוס הראשונה הייתה בתחילת, ממש בתחילת הערב, שעשינו קידוש. הכוס השנייה היא בסיום ההגדה, לאחר שעתיים. ומעולם לא אמר מישהו שלפי הספרדים צריך לחזור לברך ברכת ברית פרי הגפן על הכוס השנייה בגלל שעבר זמן עיכול. לא אמרו את זה. רואים אנחנו שאפילו שעבר זמן עיכול, הנה ברכה ראשונה זה לא מעכב. תראו מה כותב פשוט מנחת יצחק. לכן כתב בספר ערך השולחן, וזה לשונו. אני הבאתי אותו בעיקר בשביל ערך השולחן. ערך השולחן זה ספר כל כך חשוב, אני אוהב אותו, אבל לא מופיע בפרויקט השו"ת לצערי. ערך השולחן היה רק בתוניסאי בג'רבה. הוא כתב ספר ענק על כל השולחן ערוך, ארבעה כרכים, על כל ארבעה טורים של שולחן ערוך. ספר מלא עיון, מלא חידושים להלכה, ואין לו עוד מה כל כך בגלל, לא יודע, פרסום, חבל. זה ספר כל כך, אם הייתה לו נגישות הציבור, היו מאוד מאוד נהנים ממנו. זה מה שאמרו חז"ל. כל דבר צריך סייעתא דשמיא, אפילו ספר תורה שבה היכל. תלמיד חכם צריך סייעתא דשמיא, אין תלמיד חכם שלא מצליח, תלמיד חכם מצליח, אין ספר תורה שמצליח, זאת אומרת, לא מצליח, הכל תלוי בסייעתא דשמיא, אותו דבר כאן, ספר מיוחד במינו, גם לי אין אותו בבית, אין את זה, זה לא מגיש, זה לא ספר שנמצא. באמת כותב, חותמי הרב מאוד מאוד העלה אותו למודעות בספרים הרבים שלו, כמו שהוא העלה הרבה ספרים, הרבה הרבה מגדולי החורים חייבים לו את הפרסום שלהם. זו האמת, האמת לאמיתה, אני בטוח שהם קיבלו אותו במאור פנים, שהוא עשה להם פרסום. פרסום זה לא רק פרסום, זה לא עוד איזה רייטינג, פרסום זה הפצת תורה, זה משהו רוחני, כמו שתמיד סיפרתי לכם על קצות החושן והנתיבות. יש קצות החושן, יש נתיבות המשפט, שניהם כתבו ספר על חושן משפט. אין בכלל להשוות את הגישה והקלות והקליטה שנער, בחור, ישיבה, מתעסק בקצות החושן ולומד נתיבות המשפט. כבר שיצא הספר זה מאוד מאוד כאב לו, הוא אמר את זה, הוא אומר את זה לבני ביתו, הוא אומר, לא יודע מה סייעתא דשמיא שזכה קצות החושן, שהספר שלו כל כך התפרסם, הספר שלי שהוא בדיוק באותה נישה עוסק, ככה נמצא בקרן זווית. הוא עולה ועולה ומתפרסם, ואני נמצא בקרן זווית. יש מספרים שהוא ראה את הוא לומד בעוני, לומד בתוך דחקות, הוא אמר, עכשיו אני מבין, וזה זוכים למה שזוכים, כל מיני סיפורים שספרים, אבל יש דבר כזה, של, כמו שכתוב, כל אחד ואחד נכווה מחופתו של חברו. בכל זאת, ספר ערך השולחן, אז לא היה לי אותו בנמצא, אני לא יכול להביא לכם אותו, אז ראיתי מנחת יצחק אבי, אז מיד העתקתי את מנחת יצחק, בואו תראו מה הוא כותב. וזה לשונו, זה לשונו ערך השולחן. והשתמטתה, הוא מתכוון על מגן אברהם, מתכוון עכשיו על מגן אברהם. הוא לא ראה, אומר ערך השולחן, אבי יצחק טייב, הוא אומר, הוא לא ראה את הרמב״ם, מה שכתב הרמב״ם, הוא מביא ביד את כל הרמב״ם שהבאתי לכם קודם, שפה אנחנו מדלגים וכו', אלמה, דייקול, לא מהני אלא לברכה אחרונה. כל הדין הזה, שאם שוהה זמן עיכול ומפסידים את הברכה, זה נאמר רק בברכה אחרונה. אבל לעניין צירוף ברכה ראשונה, כל דלא אסך דעתי, אפילו מתקן, אין צריך לחזור לברך. זה ברור, ולא צריך אפילו להגיד ספק ברכות, לא ספק ברכות. זה פשוט ככה. לכן לא צריך לחשוש לדברי מגן אברהם בעניין הזה. מאוד גורם מה כותב מרון הרב בספרי חבדה את חלק והסימן י' את הסיכום. חברים שעוסקים בתורה ומגישים להם מדי פעם בפעם תה או קפה, אפילו שהיו בינתיים יותר משעה או מחצה, שיש בזה יותר מכדי שיעור עיכול המזון, אינם צריכים לחזור לברך על כל כוס וכוס אלא דל בברכה אחת, והיא פותרת את הכל. ואם יצא לחוץ מפתח בית הכנסת או בית המדרש, אפילו הניח מקצת חברים ואחר כך חזר, צריך לחזור לברך.
מה אני צריך לחזור לברך? לדעת הרב, לא מועיל משאיר חברים בשתייה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. למה אתה לא יכול לשתות עכשיו שלא יעבור לך זמן ניקוד? מה מפריע לך? אין לך? תשתה קודם. מה ניקוד? נגיד שעה? אתה תשתה קודם. וזה תמיד אני אומר, אם אני עכשיו נמצא ביום חם ואני שותה, אז אם אני יודע מראש שיכול להיות מצב שאני אחזור להיות צמא מהר, אני מיד ממהר לברך בורא נפשות מיד. אני אומר, למה לברך בו נפשות? עוד רבע תשתה, עוד רבע שעה תשתה. אומר, לא, אבל אם עוד רבע שעה אני אחזור להיות צמא, הפסדתי את ברכת בורא נפשות הקודמת. לכן אני מרבה לברך בורא נפשות. כל פעם שאני שותה לברך בורא נפשות. זה לא נקרא מרבה בברכות, עד רבה, כך צריך לנהוג. כי אני פוחד שאני אשכח ויפסיד את הברכה. הרי ברגע שמה יזכיר לי לשתות? מה יזכיר לך לשתות? מה מזכיר לך לשתות? צימאון. שברגע שיש לך צימאון, הפסדת את ברכת בורא נפשות. אתה לא מולד בחוכמה, לכן תברך בורא נפשות. מה תטען? שאם אני מברך בורא נפשות, אז אני צריך לחזור לברך ברכה ראשונה. זה לא נכון. אדם יכול, אמרתי לכם את זה בשיעור הקודם, אדם יכול לברך ברכה אחרונה, ולא לסלק דעתו מהאכילה והשתייה, ואדם לחזור ולאכול ולשתות על דעת הברכה הראשונה. כלומר, יש שני עניינים. רק ברכת המזון, בכוחה, לסלק את האכילה הקודמת, את הברכה הקודמת. דיינו, אם אני עכשיו אוכל ושותה, מברך ברכת המזון, זה נקרא סילוק גמור, וכל מה שאני אוכל ואשתה מכאן ולהדה לאחר ברכת המזון חייב לחזור לברך. אבל כל הברכות האחרות, אפילו מעין שלוש, ברכת על המחיה וכדומה, אם אני מברך בכדי שאני פוחד שאני אפסיד את הזמן, לדעתי להמשיך לחזור ולאכול לאחר מכן, לא הפסדתי את הברכה הראשונה. זה הערה חשובה, כך צריך לשים לב לזה. כלומר, אני יכול לברך ברכה האחרונה, ולא הפסדתי את הברכה הראשונה של האחר מכן. תברך עוד פעם בורא נפשות, לא לפחד, ככה צריך לעשות, הפוך, ככה אדם נוהג, ככה אדם ירא שמיים עושה, כי בטבעי הדבר, מה שיזכיר לך זה שאתה צמא, ואם זה מה שיזכיר לך שאתה צריך לשתות, זה בעצם גורם לך שאתה מפסיד את הברכה האחרונה של קודם, אז הפוך, כדי לא להפסיד את הברכה האחרונה, אני מרבה בברכות, אני מברך מתי שאני חייב, אני חייב עכשיו, אני מברך עכשיו, אחר כך אני אחזור להיות צמח, אז אני אשתה על חשבון הברכה הראשונה, בלי לחזור לברך ברכה הראשונה. בדיוק, שם הרב כותב את זה. שם הרב כותב את זה. מה שאמרתי לכם עכשיו, יש תשובה מפורשת בחוות דעת על הנושא הזה של לימוד בליל שבועות. שם הוא מתייחס לזה, ואז הוא שואל מה קורה אם אדם התחיל לאכול ולשתות, נאמר, מחלקים איזה שתייה וכו', וראה שמתחיל לעבור הזמן, אין עוד שתייה, הוא ראה שהוא פוחד שהוא יפסיד את הברכה הראשונה, את הברכה האחרונה, הוא מהר לברך ברכה פשוט, ויגיד בדעתו שהוא רוצה להמשיך לאכול על חשבון הברכה הראשונה, אם אחר כך הביאו שוב, הוא לא יחזור לברך. טוב, טיול קודם כל זה נקרא הולכי דרכים, אז הולכי דרכים אין שינוי מקום, כפי שדיברנו בשבוע שעבר, נכון? מי שהולך ושוטה, זה נקרא הולכי דרכים, אין שינוי מקום, נכון? יעשה בדעתו ככה, הוא שוטה עכשיו, ומתי הוא ישתה לפעם הבאה, כשהוא יחזר להיות צמא, אז הוא יפסיד את הברכה האחרונה, לכן כל פעם ששוטה יברך בורא נפשות, כל פעם ששוטה יברך בורא נפשות, הוא לא יגיד שום הרבה ברכות, אלא להפך, הוא עושה את משהו חייב, כן? לא, אמרתי לך שלא.
אמרתי לך שלא, כי זה נקרא הולכי דרכים. כי התחלת לשתות תוך כדי הליכה, וברכת ברך שהכל נהיה לדברו תוך כדי הליכה, זה פותר לך את השתיות הבאות. כל הצעידה, אפילו ששינית אלף מקומות, כל הצעידה נפטרת מברכה אחת, ברכה אחת פותרת הכל. זה נקרא הולכי דרכים קלאסי. לא, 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 לא אמרתי דבר כזה, לא, מצטער. טוב, בשביל זה שנמצאים פה כדי לברר. בוא נראה את הלשון שלה בעינת ורדים. מנהגו של עולם התלמוד שהמסובים בסעודה, יש שותה כוס ראשונה בתחילת סעודתו, ואחר גמרה של סעודה שותה כוס שנייה, אז מה אתה רוצה עכשיו? אני מדבר על כוס של יין. כוס של יין מבחים על הבורות ברכת בורות פרי הגפן בסעודה, זה לא קשור לסעודה. אז הוא אומר, חזר אלי הצמא, מבין? זה משהו אחר, יין בסעודה לא קשור, הוא שותה בתחילת הסעודה, סעודה ארוכה, שותה בעוד פרי הגפן, בשעה שעתיים בין הכוס הראשונה לשנייה, אז הוא אומר שהוא לא מברך בעוד פרי הגפן, אפילו שעבר זמן עיכול של היין. לגבי יין, זה לא קשור לסעודה, וזה מוכיח את מה שאמרתי לו קודם, שכל הדין הזה שאמר המגן אברהם, שאם יש פרפראות זה מצטרף, זה רק בסעודה, אבל לא בדברים אחרים. כי לגבי היום נשאר הלחם ופרפראות. מבין? שנייה אחת, אני כותב מה שעכשיו אמרתי לו, זה חשוב שלא נשכח. זה מה שיוצא, אתם רואים, תוך כדי אמירת השיעור, יש ברורים טובים יותר. מה אתה שואל? לאיזה עניין? שהוא לא מפסיד את הברכה הראשונה? כן. כל הברכות חוץ מברכת המזון. טוב, נמשיך הלאה. עכשיו, תוך כדי דיבור, אז התחלתי לדבר על, אפילו שזה לא קשור לסוגיות שאנחנו עוסקים בהן, אבל זה קשור בעניין בית דקות. עניין הפסק באשר יצא. כן, בבקשה. אז אני אמרתי גם כן, בשבוע שעבר אמרתי, וטוב שאתה שואל, שמי שנמצא ברכב, אז זה לא נקרא הולכי דרכים, הוא נמצא בתוך רשות. רכב הוא מוקף מחיצות והוא נידון כרשות. לעומת זאת, אופנוע ואופניים הוא נידון כמו, הוא הולך ברחוב, הוא חשוף. אבל רכב נידון כמו רשות בפני עצמה. אותו דבר לגבי הלכות שבת, כל הפוסקים אומרים שצערנו אם יש 60 ריבו שהולכים ברכב וחוצים כביש ראשי בעיר, זה לא נקרא 60 ריבו הולכי דרכים. למה? בגלל שהם נמצאים בתוך רכב והם מוקפי מחיצות. מה שהיה במשכן, בבני ישראל במדבר, שהיו הולכים 60 ריבו חשופים במדבר, הם לא היו מוקפים מחיצות. בקיצור לענייננו, רכב נקרא מוקף מחיצות, ואם אדם אוכל ברכב, הוא יוצא מהרכב, זה נקרא שהוא יצא מהרשות. לעומת זאת, אם אדם נוסע באופניים ואוכל, תוך כדי או שוטה, זה נקרא הולכי דרכים. כי הוא חשוף, כן? נכון, אני כתבתי לי את ההערה הזו, אני נזכרתי, אני אבדוק את זה, כי במשל הוא רק משמע, אז כתבתי לי את ההערה הזאת, נכון? אתה צודק בהערה, אני אבדוק את זה, אבל הרב כתב הפרש לו ככה, וכנראה בגלל שהרב סובר שבשתייה זה לא נאמר. אתה צודק? טוב ששמת לב. ברוך שכיוונתי, גם אני שמתי לב עכשיו, אבל זה בהחלט הערה. טוב? בואו נדבר עכשיו לעניין ברכת אשר יצר. כמה זמן אפשר לברך אשר יצר לאחר שאדם התפנה? מורה מערב רבנו בן איש חי כותב ככה: אם הטיל מים או עשה צרכיו ושכח ולא ברך, אם עבר יותר מחצי שעה, לא יברך אשר יצר בשם ומלכות, אבל תוך חצי שעה יברך. טוב, אמר חצי שעה. לא יודעים איפה הוא לקח את זה, אבל הוא כתב חצי שעה. הזמן של ברכת אשר יצא היא חצי שעה. תראו מה כותב הרב חידה, ספר ברכי יוסף.
ומי הוא לעניין דינה, נקטינן כסברת האריזל ודימי, שלא לברך בבוקר אם לא עשה צרכיו. טוב, זה לא קשור, העיקר זה המשך. ואם עשה, ועבר זמן מה, ולא ברך, שוב לא יברך. כסברת מערם דילון זנו, והרב בתי כהונה, וספק ברכות להקל. הרב חידה לא משתמש בלשון מדויקת כמה זמן, אבל הוא כותב זמן מה. זה לא האם בדקות. האם בדקות, אז הוא היה כותב האם בדקות, כדי, זה שיעור ידוע. אמר זמן מה, יש אומרים בדבריו, שיעור מיל. ראיתי, כמדומני בציצי אליעזר, שאומר, נראה לי בכוונת ברכי יוסף, שכתב זמן מה, כוונה שיעור מיל. כמה זה שיעור מיל? 18 דקות. לא, מיל אחד, מיל אחד. מיל אחד זה 18 דקות. 72 דקות זה 4 מיל. מיל אחד זה 18 דקות. זה שמה בעצם שני שיעורים בינתיים. שיעור אחד, בן משחל, חצי שעה. שיעור שני, הרב חידה, מיל אחד, נותחת רגעים. אבל יש את הרטווה. מורנו הרב בספרו, מביא רטווה מפורש, שכותב שמודדים ברכת אשר יצר בשיעור הילוך 4 מיל. זה פותר לנו את כל הספקות. ברגע שיש רטווה, זה ראשון, אז הולכים אחריו. תראו מה כותב הרטווה. אינמי, בגמרא כתוב שלא יהיה הפסק של פרסה. עד פרסה, כך כתוב בגמרא. עכשיו הראשונים מסבירים מה זה עד פרסה, לאיזה עניין זה נאמר. אז בא הרב הרטווה ואומר ככה. בנתינת ידיים היינו למי שנצרך ממקביו ונפנה. והוא צריך ליטול ידיו מפני שחייב לברך ברכת אשר יצר. ועוד שאסור ללך בידיים מזוהמות. בכל שכן שהוא תלמיד חכם, שאי אפשר לו ולא יברור תורה. ואף פרסה יטריחו שימתין ליטול ידיו במים, ואם לאו ינקה בכל מה שאפשר לו. ואף על פי שמאחר ברכת אשר יצר, אין בכך כלום. כי אינה ברכת המצווה ולא ברכת הנהנים, אלא ברכת השבח. אני אסביר. מה הגמרא מדברת שם? שאדם צריך לחכות לנטילת ידיים עד פרסה. פרסה זה שיעור 72 דקות. צריך לחכות לנטילת ידיים. פחות מזה לא צריך לחכות, אבל יותר מזה יקל עליו שלא צריך. עכשיו מה מדובר? יש פירוש אחד בראשונים שמדובר על אחד שרוצה לאכול. ורוצה לטול את זה בשביל לאכול. אז כמה צריך לחכות כדי שיהיה לו נטילת ידיים כלי? צריך לחכות 72 דקות. אם הוא יראה שלא יהיה לו 72 דקות הקרובות מים, יאכל בלי נטילת ידיים. יעטוף ידיו, ימיד במפה, ויחזיק את הלחם במפה. כך כתוב בהלכה בשולחן ערוך. לפי הפירוש השני של הרטווה, הוא לא מדבר פה באחד שרוצה לאכול. מדבר באחד שנפנה ועשה צרכיו. ואין לו מים. אין לו מים. אז אומרים לו, כמה זמן הוא יחכה למים? יחכה עד פרסה. אבל יותר מפרסה לא צריך לחכות. אלא ינקה ידו במיד ובמנקה, ויברך אשר יצר. אבל פחות מפרסה צריך לחכות. אחר כך הוא שואל, אבל רגע, מה עם ברכת אשר יצר? אתה מעכל אותו בברכת אשר יצר. אתה אומר לו לחכות פרסה? אז הוא שואל, ואף על פי שמאחר ברכת אשר יצר, כי זה הדגשתי לכם את זה, כמה זמן הוא מאחר? אף פרסה. אין בכך כלום. כי מה ברכת המצווה? ולא ברכת המעינים. אלא ברכת השבח. כתוב לדברי הרטווה בפרש, שאפשר לברך אשר יצא עד אחרי פרסה, עד פרסה. יותר מזה לא כתוב. אפשר להביא שכן, אפשר להביא שלא. אבל למה אחד ברור ברטווה? שעד פרסה אפשר לברך אשר יצא. וזו ראיה שאין עליה תשובה. זו ראיה נפלאה. אז בעצם כשאנחנו רואים את הרטווה הזה, פושטים לנו כל הספקות. אז הלכה למעשה, פסק חותמי הרב, בספרו הליכות עולם חלק ב', מי שנפנה לצרכיו ולא ברך אשר יצר, יברך אשר יצר עד שעה וחומש. ולא יחוש לדברי הבן ישחי שהוא יפסיד את הברכה. ולא יחוש לדברי הרב חידה שהוא יפסיד את הברכה, אלא יחל לברך עד שעה וחומש. כן. כן, אבל גם, בסדר, קודם כל אפילו אם נגיד שזה לא הפירוש, אבל ברגע שהרטווה אומרת זה הלכה, אפילו עם פירוש אחר בגמרא, אבל דברי הרטווה לא מסתרים מראשון אחר. כשאתה רואה רטווה, ואין מי שחולק עליו להדיה, מראשוני, אתה מקבל את זה כהלכה. זה לא נכון. זה פירוש אחר, אבל זה לא אומר שזה לא נכון בהלכה.
יותר פירוש מסתבר בגמרא, אבל להגיד את ההלכה, אם הייתי מוצא עכשיו ראשון שחולק עליו, הייתי אומר ספק ברכות להקל. זה הראשון היחיד שמדבר על השיעור של ברכת אשר יצר, והוא אומר שאפשר לברך אשר יצר עד אחרי פרסה. אף ראשון אחר לא סותר את דבריו, כלל בידינו. אם אני רואה ראשון שאמר הלכה, ואין מי שחולק עליו בראשוני, דברי האחרונים בטלי. זה ראשון. לכן אני חוזר על ההלכה, אפשר לברך אשר יצר עד שיעור פרסה, דהיינו 72 דקות. אחרי 72 דקות כבר תימנע מלברך, ספק ברכות להקל. תראו מה כותב, הנערך אור זרוע, זה בנו של בעל אור זרוע, וכבר שאלתי את מאיר רבינו מאיר, רבינו מאיר זה נערה מרוטנבורג, עד מתי מברכים על הנקבים? ואין זה דומה לברכת המזון שמברך עד שיתעכל המזון שבמעל, דהיינו עד שירעב, כי לשם הוא נהנה מן המזון שבמעל כל זמן שאינו רעב, אבל כאן אין עוקב, ולא שמעתי ממורי הקדוש זמן לזה. הבאתי את זה רק כדי להמחיש שיש לנו עוד ראשונים שמתפלפלים בעניין הזה ולא יודעים להכריע כמה זמן, אבל הריטב"א הכריע, אנחנו מקבלים את דבריו. עכשיו, טוב, אני מקווה שאני אגמור את זה שלא עניין של שבוע שעבר, הסחת דעת. כמה זמן, או מה נקראת, בעצם מהי הסחת דעת לעניין ברכה? בואי נגדיר את הסחת דעת. כותב מרן השולחן ערוך ככה, סימן קופה יוטט. גמר סעודתו, ונטל ידיו מים אחרונים, אינו יכול לאכול ולא לשתות, עד שיברך ברכת המזון. ואם אמר הבנה ונבריך, הבא עושה חדעת, ואסור לו לשתות, אלא אם כן יברך עליו תחילה. ואכילה דינה כשתייה להראש. אבל הרבן יונה והרן, אכילה שמי, שאף על פי שסילק ידו מלאכול, ואפילו סילקו השולחן, אם רצה לחזור לאכילתו, אין צריך לברך פעם אחרת, שכל שלא נטל ידיו, לא מסתלק לגמרי מהאכילה. טוב, יש לנו בעצם שתי אפשרויות של סילוק מהשולחן. אפשרות ראשונה היא טוטלית, והיא עשיית מים אחרונים. אם אדם הולך ועושה מים אחרונים, זה גמירת דעת טוטלית, אני מפסיק לאכול. וכזה מקרה כולם מודים שאם אני רוצה לחזור בי ולאכול, אז קודם כל זה לא מומלץ, כי מנטלת המים האחרונים יש אומרים שאסור לאכול. אבל אם אתה בכל זאת רוצה, אתה מתעקש נגיד בחתונה ואין אוכל אחר כך ולא יהיה לך וכו' וכו' וכו', אז נו אפשר להקל לך, אז תאכל אבל תברך ברכה הראשונה, זה דבר ראשון. זה לגבי נטילת מים אחרונים, אבל יש מקרה יותר קל, שהוא לא נטל מים אחרונים, אלא הוא אמר בואו נברך, בואו נעשה ברכת המזון, הוא אמר לבני משפחתו. ופתאום, שכחנו את הכינוח, מה אני אעשה עכשיו? נדחה את זה לאחר ברכת המזון, או יוכל לאכול את הכינוח בגלל שאמרתי בואו נברך ברכת המזון. מחלוקת. הראש ורבנו יונה, סליחה, הראש סובר שברגע שאמרתי בואו נברך, אם אני רוצה לאכול משהו, כל דבר, בין אכילה, בין שתייה, חייב לברך ברכה ראשונה. רבנו יונה סובר, והר"ן, שיש חילוק בין שתייה לבין אכילה. ששתייה זה הסחת דעת, אכילה זה לא הסחת דעת. אני לא כמובן מה הסיבה לחלק, אבל כך כתבו הר"ן והראש, הר"ן והרבנו יונה, שיש הבדל בין אכילה לבין שתייה. ומרן השולחן ערוך חושש לדעת הראש הר"ן ורבנו יונה. יש הבדל בין אכילה לבין שתייה. לפי זה, בואו נראה ככה. הדבר הזה מצוי לא רק כשאדם אומר לבני משפחתו בואו ונברך. למשל, אדם עם עצמו. אני אכלתי חתיכת עוגה, בסדר, גמרנו, אני אומר בלבי, בואו נברך על המחיה. אמרתי זה בלב, אף אחד לא שומע את זה. אבל אני שמעתי את עצמי אומר, בוא נברך על המחיה. פתאום אומר, יאללה, בוא נאכל עוד חתיכת עוגה. האם יברך או לא יברך? זה בדיוק אותו דבר. לפי דעת הראש יברך, לפי דעת רבן יונה והר"ן לא יברך. ספק ברכות להקל. עדיף, מה עדיף? לדחות את זה. לברך ברכה אחרונה, לעשות הסחת דעת ולחזור ולברך, ולברך ברכה ראשונה. זה עדיף. אבל אם אין לו אפשרות כזו, והוא מרגיש שהוא מפסיד ולא יהיה לו אפשרות לאכול, מצד הדין יכול להקל. דין ספק ברכות להקל, מתיר לך לאכול גם בלי ברכה. אבל עדיף שלא, למה להכניס את עצמך בתוך מחלוק? אבל הדין הזה הוא דין קיים בכל דבר. אבל למה זאת בשתייה? אם אני עכשיו שותה, גמרתי את השתייה, ואני אומר, טוב, יש לי עוד שתייה, אבל אני לא רוצה לשתות, אני רוצה לברך ברכה פשוט, אני רוצה להפסיק ולשתות. אחר כך אני חוזר בי ורוצה להמשיך ולשתות, עצם העובדה שאמרתי בליבי אני רוצה להפסיק ולשתות, חייב לחזור לברך ברכה ראשונה. יש מביאים ראיה
משמעון בן שטח, תראו מה שכתוב בגמרא. שמעון בן שטח היה הרב היחיד שניצול מימי המלך, שהוא הרג את כל הרבנים, הרשע הזה. היה כל כך רשע שלברך ברכת המזון הוא ידע. ומוזר, רוצה לברך ברכת המזון, אבל הוא לא ידע לברך ברכת המזון. אז אשתו אמרה לו, אחי שמעון בן שטח יבוא לברך לך ברכת המזון. בתנאי שהוא הבטיח לה שהוא לא יפגע בו לרעה. כולם מכירים את הסיפור הזה. יעבו לי קצה לברוכה. טוב, הושיטו לו כוס של ברכה לברך. אמר, איך לברך? ברוך שאכל ינאי וחבריו משלו? מה, אני אברך עליכם? אני לא אכלתי כלום. שתי אלה היו קסה. שתה את הכוס הזה. יעבו לי קסה אחרים היו בריך. אמר ברבא ברגע הבחייה ברבא, שמעון בן שטח ועבד, לגרמו לי לעבד. ואחי אמר הבחייה ברבא, אמר רבי יוחנן, לעולם אינו מציא את הרבים מדי חובתם, עד שיאכל כזית דגן. בא גמרא ומאירה שרבי שמעון בן שטח לא מעז לכפי ההלכה. כי כפי ההלכה באמת לא מעיל שהוא שטח אפילו שישתה 1,000 כוסות. אבל כדי לברך ברכת המזון צריך להיות מחויב בדבר, אתם זוכרים מה שלמדנו. מי שיצא מוציא לא אומרים בברכת המזון. מי שיצא מוציא אומרים רק בברכת המצוות, אבל לא בברכת המזון. אלא לגרמי דאבד. מה זה לגרמי דאבד? לשיטתו. רבי שמעון בן שטח סובר שאפשר להוציא בברכת המזון אפילו מי שלא אכל. אבל לצד ההלכה לא ככה. הוא היה צריך לשתות יין בגלל שהוא רצה לעשות זימון, עושים יין זימון. אז איך אומרים? ברור שאכלנו משלו ותבוך היינו. זה מצחיק להגיד ברור שאכלנו משלו ותבוך היינו. על מה אכלנו? לא אכלנו כלום. אני אגיד עליך ברור שאכלנו. וזה רציתי לאכול משלי. תראו מה כותב התוספות על ההערה הזו. ואם תמר, בפרק ג' שאכלו לגבי ינאי המלך, וכאמר, מן יאיב לן דברה במברך לן, דאבי אהב לן ולבריך, איך הם הצטרפתו למהם רבי שמעון בן שטח, האמרו נליל בברו פרקים, ורבי שמעון אבויקי בסעודתה, על דעת הרבשים יברכי אהבי כמסרב ואחיד, אמרו למה דעתך להצטרפי בעדן, אנא נחלים אין אמה כמעט וגמרו מלאכול, תולו מצטרפי. קושיה עצומה, איך צירפו את רבי שמעון בן שטח לינאי המלך? והרי ינאי המלך אמר בואו ולברך, ברגע שהוא אמר בואו ולברך, אסור לאכול. אם אסור לו לאכול, לא מועיל צירוף. הרי אי אפשר לצרף לזימון, אלא אם כן אתה ואני יכולים לאכול יחד. אבל אם אני אמרתי, בואו ונברך, אני לא מצטרף אליך יותר. אז איך ינאי המלך יצטרף? כך מקשה תוספות. יש למה, בלאו הכי אמרין הנתן, הוא דאבד בגרמי, שהוציאם, אף על פי שלא אכל כזה ודגן. אין הכי נמי, הקושיה הזו קשה, אבל בואו כמוכל, כל ההתנהגות שרבי שמעון בן שטח הייתה לא להלכה. הוא נהג כפי שיטתו, אבל זה לא להלכה. לי בא באמת להלכה, רבי שמעון בן שטח לא נהג לי בא להלכה. באמת לא יכול להוציא אותם מדי חובה. אבל יש ראשונים אחרים שחלקו על התוספות, והביאו ראיה משם, שיהיו כמו דעת רבנו יונה והראש, כמו דעת רבנו יונה והר"ן, שאם הוא אומר רבנו ונבריך, יכול לאכול. תראו מה כותב מרן השולחן ערוך בסימן קופצה בגדי סעיף א', שניים שאכלו כאחד וגמרו, ובא שלישי, כל אחד ומייתי לעמידי מצו ימי אחד מיניו, מצטרף בעדיו, וחייבים ניתן לו לאכול כדי שיצטרף עמהם. והוא שבא עד שלא אמרו אבנה ונבריך, אבל אם אמר אבנה ונבריך, אחר כך בא השלישי, אינו מצטרף עמהם. מה אומר לנו מרן? שאם שניים עכשיו אכלו, הוא בשניים, גמרו לאכול בשלישי ואוכל עמהם, האם הוא מצטרף לזימון או לא? אומר מרן כך, אם לא אמרו אבנה ונבריך, לא גמרו בדעתם לברך, מצטרף, כי עדיין לא גמרו את הסעודה. אבל אם אמרו שניים, בואו נברך ברכת המזון, ופתאום הגיע השלישי, לא מצטרף. למה? כי ברגע שהם אמרו בואו נברך, הם בעצם סילקו דעתם מהאוכל. רואים אנחנו שמרן כמו מי פסק, כמו הראש או כמו רבן יונה? פה בפסק הזה. כמו הראש, לא כמו רבן יונה, כפי רבן יונה מצטרף. תראו מה כותב על זה אביר הלכה. ועל כן לא נוכל להכריע לדינה בזה. יש לזהר שלא לאכול אחר שאמר רמנה ונבריך. דאבה ספק ברכה. לכן כתב בדרך החיים. לכן הוא מסיח דעתו ברגע שלא לאכול, אף שלא אמר רמנה ונבריך, גם כן נכון מאוד להיזהר לכתחילה שלא לאכול. וגם בזה יש הרבה שסוברים להחמיר בזה, וכנעל. הוא מתכוון, לפני כן מביא את הראייה הזאת שהבאנו בסימן קופצה לזיים בהלכות זימון, שרואים בדברי מרן, שמרן סובר כדעת הראש, לכאורה, שאם הוא אמר רמנה ונבריך, לא יכול לאכול יותר. לכן להלכה צריך להיזהר. רק אמרתי קודם, מי שבשעתו דוחקת ואין לו מה לאכול וכו', ומביאים לו וכולי, ולא יביאו לו אחרי ברכת המזון, אז יכול להקל ולאכול בלי ברכה. מצד שני,
עוד הלכה יש לנו בסימן קופה יוטט, מי שצמח על שולחן אחרים, אפילו אמר אמרה מנבריך, לא יבוא יסך הדעת עד שיאמר בעל הבית. זה נקרא סמוך על שולחן בעל הבית. מי שאורח, הוא אומר, אני רציתי לברך, ופתאום בעל הבית מוציא לו קינוח, ואתה דעתו, למה אתה בסך הכל אורח? אבל צריך לדעת שגם אורח יש לו דעה. אם למשל, האורח אומר, אפילו אם לבוא בעל הבית ויציע לי אוכל, אני לא חייב לאכול. מה, אני בשלטון דיקטטורי? הוא חייב אותי לאכול? אני לא יכול לאכול מה שאני רוצה. הוא החליט שלא רוצה לאכול, אפילו אם בעל הבית יגיד לו. אבל פתאום מביא לו בעל הבית כזה, הוא גאה שהוא לא יכול לסרב לו. מה הדין בכזה מקרה? ודאי שצריך לברך. למה? כי הוא החליט, הוא סבוך השולחן בעל הבית. התשובה היא, אבל הוא אומר בדעתו שאפילו בעל הבית יגיד לו, הוא לא חוזר בו. אבל פתאום מביא לו כזה עובדה שבגלל העובדה הוא חוזר בו. זה כתוב במשנה ברורה, תראו. תראו מה כתוב במשנה ברורה. בוודאי דעתו, אם ירצה בעל הבית יכול לשתות עמו, יוכל לשתות עמו. ואם בשעת אמירתו השיח דעתו בבירור, שאף שיוכל לשתות בעל הבית לא יוכל לשתות עמו, ונמלח אחר כך, צריך לברך. וכל שכן כשנתן ידיו, במהני. טוב, עוד הלכה, שנייה אחת, אני אשמע אותך מיד. אם אחר שברך על הפת, שהלכו לו מבית אחרים, שאינו סמוך עליהם, ולא היה דעתו על הברון, אפילו מדברים שדרכם לבוא ללפת את הפת, צריך לברך עליהם כדי נמלח. מרן מחדש פה עוד הלכה שנמלח. שאם שלחו לך מהבית של אחרים דבר מאכל שלא היה לך בבית, למשל נגמר הלחם, ופתאום הביאו לך לחם מבחוץ שלא חשבת עליו, צריך לחזור לברך עליו המוציא לחם מן הארץ, באמצע סעודה. זה לא היה בבית, זה נקרא נמלח גמור. יש לנו כמה אופציות של נמלח. או נטילת ידיים אחרונים, זה הכי חמורה, אבנם ונבריך, שזה ספק, או שלא היה בבית. מה אתה שואל? מה אתה חושב? הכל תלוי באדם, הרי בעצם, מה הסיבה שאמרת אמנה ונבריך, כשאתה בן אצל אביך? יש חשבת שהסעודה נגמרה, פתאום אמא שלך עכשיו מוציאה לך איזה דבר טעים. אז אתה אומר, לא ידעתי, בגלל זה אמרתי אמנה ונבריך, אבל חשבתי שיש. באופן טבעי אתה מתבטא לבעל הבית. זה לא דין עם... זה כפייה, זה לא עניין של כפייה, זה עניין של הבנה והיגיון, שכל מה שאני אמרתי בגלל שלא ידעתי את הנתונים, או יש בעל הבית שמפתיע אותי. אבל ברגע שאני מחליט לעצמי, שאפילו כשיש בעל הבית, אני מחליט ואני אדון לעצמי, ואני הריבון ואני מחליט פה, אף אחד לא יחליט לי, אז לא יעזור בעל הבית. התשובה לזה תלויה בך. אתה מכריע, אתה תענה לשאלה הזאת. השאלה עד כמה ההחלטה שאתה אמרת, שאתה לא רוצה לברך, היא כל כך החלטית. אם אמא שלך תפתיע אותך ותוציא לך דבר מאכל חדש, אתה רוצה לבטל את ההחלטה שלך או לא? זו השאלה, כן. אז קודם כל, עיקר לתפל אני אגיד שזה שיעור שלם, בלי נדר, אולי שבוע הבא, תהיה לזה תשובה. התשובה היא כן, צריך לברך על התפל בחזה מקרה, כי זה אורך השיעור. בסדר? טוב, אני אדבר כך עולם ברכי ברכה האחרונה, אבל בעיקרו. צריך לברך עליו, ברכה האחרונה אם זה שיעור. זה אורח מביא אורח. אתה צודק. שאלה טובה. שאל אותי את זה בשאלה של עיקר ותפל. זו שאלה האם זה נקרא שברכתי עליו או שזה נקרא רק שהוא נפטר. טוב, כן? כן? לא, נטילת ידיים צריך רק אם היה לו הסחת דעת מניקיון ידיו. אם לא, לא, כן? כן, נקרא אורח, כן, ודאי, טבעי הדבר שאפילו שהוא אדון לעצמו בבית, אבל הוא לא רוצה להחזב את אשתו, הכינה משהו טעים, אז מה, לא יאכל עכשיו, ודאי, כן? כן?
בבית הגיע בכל דבר. אפשר להגיד בדיקת שיבה לבית, בכל רגע, תמיד לדוגמה על השולחן, גם כן זה הבן של להגיד, טוב, בואו עכשיו נפרק. יש אפשרות לפחות את הרצון לברק את החדש את המשך הסופים, כמו את כל זה אתה ממודד, לא, לכפות לו, אם הוא אומר הרב אלה מנבריך, אני אומר לו, אני לא רוצה לברך, אני רוצה להמשיך לאכול, אז בוודאי שיש לו כוונה שמבטלת את הכוונה של בעל הבית. עד שאומר בעל הבית, אז מילא דעתו נגררת אחריו. אבל אני אומר שוב, באופן סתמי, בעל הבית שאומר הרב אלה מנבריך, אז כולם צייתים לו, אומרים גם כן נברך. אבל אם אתה... כן? טוב, נסתפק בזה. Thank you.